זהו יום שבו שמיים נפתחים, זה חלום המתגשם בו זמנית, זהו זמן שמסוגל, כן מסוגל, ומכאן הראיה היא שבכלל מים רבים לא מכבים את הילה ומאור, המון המון מזל טוב ליום החתונה, שיהיה לכם רק שמחות, חיים מאושרים, וזהו בינתיים. הילה ומאור, לבקש לכם אושר ואושר, שיהיה לכם רק טוב בחיים. מזל טוב למאור והילה. מזל טוב למאור והילה. מזל טוב למאור והילה. אנחנו מאחלים לכם שנינו מלא אושר ובריאות והצלחה ואהבה בעזרת השם. עוד השנה בן שכר. מה שהיא אמרה. קחו את הזמן, תהנו, חיים יפים. זה אצלי, לא אין צורך לשונות. הילה ומאור היקרים, המון המון מזל טוב לחתונה, שיהיה לכם רק אושר, בריאות, הצלחה עד 120 שנה. המון פרנסה ואהבה, שתגשימו את כל מה שתרצו. לא מכבים את האהבה. הילה ומאור, המון מזל טוב, שיהיה לכם הרבה אושר, המון ילדים, שתהנו בחיים שלכם, ויהיו אושר, ניפגש בברית בעזרת השם, של התאומים. תזכרו היי, מזל טוב לרגע חתונתך, שתזכי רק לאושר, בריאות, שמחה ואהבה לנצח. שתי קודקוד, כאן שמיר ג' כפר עזה. אני מזהה שתי דמויות חשודות מאוד לעברי. האם יכול לפתוח בנוהל מעצר חשוד עבור? בהר יהודה בחוצות הבירה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. עצור והזדהה! בניין הדעה, עצור או שאני יורד! עוד תשמע בבית זה وقف والعنب بطوحات! עוד תשמע בבית זה כל חתן שני קודקוד זורקים לעבר אבנים! האם רשאי לפתוח באש? ושני קודקוד זורקים על אבנים! ושני קודקוד! שבו שמיים נפתחים, זה חלום. הילה ומאור, תהנו בשבת. הרבה אושר, חיים הרבה שנים של אושר ושמחה. שמסוגל, כן מסוגל, ומכאן אילוש, אנחנו פה מתחת לעץ האשכוליות של עדנו שעושות קטיף. שוב פעם עושות קטיף. שוב פעם, בסרטון החמישי שלנו אנחנו עדיין ממשיכות לעשות קטיף, וככה, אנחנו פה ב5 בבוקר, אז אנחנו, אם את יכולה להגיד לנו שלום מהבית. כן, היי. כאילו שאת נוחרת, שומעים אותך. כן, או שעשן מהאוזניים, את חורשת כרגע לאיזה מבחן או עבודה. אז אחרי שהאנשים שאת כל כך אוהבת ויקרים לך בירכו אותך, אנחנו עכשיו הגיע תורנו לברך אותך מכל הלב. רצינו לברך אותך להרבה שמחה, זוגיות טובה, הרבה אהבה, אושר ושמחה ביניכם. ילדים חנונים וחרשנים. וילדים טובים וצדיקים, ושיעשו כל מה שתגידי להם, ושנקו לך את הבית ושיהיו משרתים טובים בבית. וזהו, שיהיו מוצלחים. ושידעו לבשל. מהנדסים, לא יודעת מה, כאלה. ילדים טובים. העיקר שיהיו בריאים. בריאות החשוב, כן, בריאות איתנה, כן, כן. בקיצור, אילוש, שמאחלות לך שהכל יעבור חלק ושלא יהיה לך בעיות ושלא תצטערי שלקחת אותנו כמלוות,
ושיהיה לנו כיף באותו יום וגם בשבת. שנהנה בשבת ויהיה טעים ויהיה שמח, ושהכל ילך חלק ומושלם ותהני מכל רגע. אנחנו מחכות כבר לחתונה. עוד אישה מה